אבל תגידו תודה לשם. אומר רבנו, כל יהודי שרוצה מתגעגע לשם עובר את הניסיון הזה. שפעמים יבוא לך הבת, אבל יגיד לך, שמע, אין לך עולם הבא, תראה מה עשית, אחי. ותגיד לו, אני אוהב את השם בלי עולם הבא. לא רוצה עולם הבא, אני אוהב יהודי בלי עולם הבא. בלי עולם הבא. ואז תתחיל מההתחלה, וזה נקרא כבוד הקדוש ברוך הוא, לא כבודי. ואז באותו רגע נשמה תורה, אתה עולה למקום, מה ששום בריאה אין לה רשות להסתכל עליך בעולמות העליונים. וזה אומר לגבר שאתה מתחיל מההתחלה לעבוד השם ולהתמודד עם דיבורים בלי דיבורים. אם יש לי אור, אין לי אור, נכנס לסדק ככה לרבנו. בכל זאת שתוכל להרגיש מרירות, אחי, חודש, חודשיים, נשמה. ואם אתה עקשן, ייפתח לך, פעמים אתה יכול לבעיה 40 דקות, אין לך דיבורים, התעקשת להיות עוד 2 דקות, יפתחו לך כזה נהר המתאר מכל הכתמים. כל הכתמים! יצטרך כאלה דיבורים נשמה תאורה שאתה תפסיד. ארטילריה יצא לך מהפה, אחי. ארטילריה! נשמה תאורה וקדושה אם תהיה עקשן לקיים דברי רבנו הקדוש